קצב הגדילה התקין אצל ילדים מגיל 4 ועד גיל ההתבגרות הוא 5 סנטימטרים בשנה. זהו אחד הסממנים לבריאות תקינה של הילד. ברגע שהילד לא מתפתח בקצב הרצוי, דרושה בדיקת רופא מקיפה, מכיוון שמצב זה יכול להעיד על קיומן של מחלות או בעיות בריאות אחרות. כל המידע על עיכוב גדילה אצל ילדים, בסרטון הבא. גדילה היא מרכיב מרכזי ביותר בבריאות של הילד. אם ילד לא גדל בקצב הרצוי, זה סימן משמעותי לזה שיכולה להיות מחלה משמעותית במעיים, כמו צליאק או מחלת קרון, בריאות, כמו ציסטיק פיברוזיס, בכליות, כמו אי ספיקת כליה, וכן הלאה בכל מערכת אחרת. במצב הזה, שילד לא גדל, אנחנו צריכים ללכת ולהיבדק אצל רופא. הטריגר ללכת לרופא הוא כתוצאה מזה שאנחנו רואים שהילד הוא נמוך יחסית לכיתתו או נמוך יחסית למשפחתו. והדבר הזה הוא באחריות ההורים, המורים והסביבה. כאשר אנחנו מתרשמים שילד לא גדל, על הרופא לבדוק את קצב הגדילה שלו. קצב הגדילה בשנה הראשונה הוא 25 סנטימטר לשנה, בשנה השנייה, 12, ומגיל 4 עד גיל ההתבגרות הוא כ-5 סנטימטר לשנה. אנחנו בודקים את קצב הגדילה במשך מספר פגישות, ואם אנחנו רואים שקצב הגדילה נמוך, יש לעשות בירור לכיוון המחלות שהוזכרו. בנוסף, אנחנו עושים צילום כף יד לגיל עצמות, כדי לראות האם הגיל של העצמות הוא מתאים לגיל הכרונולוגי. אם הגיל של העצמות מאחר, אז יכול להיות שהילד הזה יגדל ויגיע לגובה תקין וקצב הגדילה אצלו יהיה תקין. במידה שאנחנו מתרשמים בכל זאת שקצב הגדילה לא תקין והוא יכול לנבוע גם מסיבות הורמונליות, אנחנו בודקים את הרמות של בלוטת התריס, אנחנו בודקים לכיוון של צליאק ואנחנו בודקים גם את הפרשת הורמון הגדילה. במידה שאנחנו מוצאים שרמת הורמון הגדילה אינה תקינה, ילדים כאלה צריכים לקבל טיפול בהורמון הגדילה, כי זה יכול לשפר את גובהם ב-20 עד 30 סנטימטר. הטיפול בהורמון הגדילה הוא טיפול בזריקה יומיומית, שהילדים מקבלים בבית, ההורים עושים את זה, וזאת זריקה קלה ולא כואבת, והילדים לא מתלוננים על כך. לאחרונה, אנחנו גם מטפלים בילדים שהם נמוכים מסיבה אידיופתית, סיבה לא ידועה. ובילדים האלה, אם הם בנים לא אמורים להגיע למטר שישים, או בנות לא אמורות להגיע למטר חמישים, מתן של הורמון גדילה יכול להוסיף 4-7 סנטימטר לגובם הסופי. האינדיקציה הזאת לא נמצאת בסל התרופות, אבל נמצאת בביטוחים המשלימים. לסיכום, קומה נמוכה אצל ילד יכולה להשפיע על הביטחון העצמי שלו ועל ה... תחושה חברתית שלו לאורך כל חייו, ולהשפיע על הזוגיות שלו ומציאת מקום עבודה. ולכן חשוב מאוד לטפל בדבר הזה. לא פחות חשוב, עצם האבחון של הסביבה שרואה שילד לא גדל, יכולה לעזור לו לפעמים באבחון של מחלות קשות, כמו גידולים, כמו מחלות דלקתיות קשות, ואת זה אנחנו יכולים למנוע.